הרי למה לובשים בגדים לבנים בליל הסדר? מה העניין ללבוש בגדים לבנים בליל הסדר? כתוב בספרים הקדושים שהקדוש ברוך הוא יורד בליל הסדר עם כל פמליה של מעלה. הקדוש ברוך הוא יורד עם כל המלאכים מהשמיים. והקדוש ברוך הוא אומר לכל מלאכי השרת, תראו איך הבנים שלי יושבים ומעלימים ומקלסים ומשפחים אותי. ואומרים רבותינו הקדושים, משום שבאים לביתו של האדם מלאכים, והמלאכים לובשים לבן, לכן שאדם לא יפרוש מן הציבור, שהציבור לובש לבן, אז גם אדם ילבש לבן. ליל הסדר זה לילה של חסד. כולנו בחסד, ברחמים, מקבלים את אהבת השם באהבה גדולה להקדוש ברוך הוא. אם כך, ליל כיפור זה יראה, ליל הסדר זה אהבה.